תגיד משהו לחבר'ה. לא רציתי שתברחו לי, אמרתי לתפוס את השיא גובה, כי אתם תכף יתנו גז, אני מכיר אתכם. או שאתה רגיל להתהפך שאתה מצטלם, לא? תן את זה סלטה. תן בגזים, יאללה. יאללה, שיפלו גזים. כן, יובי, מה יש לך לומר? למה לא נשארתם ביחד אתם גם כן? איך אני אצלם? כן, יובי, יום שלישי לסקי, יום רביעי, דבר אלינו, לפני שאני מתרסק. אושיק, מה לך יש לומר? אנחנו מפגינים פה סרט וידאו. יום רביעי כבר? חשבתי שלישי. תתרכז בגלישה, עזוב אותך ממני. יום רביעי בבנסקו. כן, אתה חייב לפנות עכשיו, אני עומד באמצע. תפנה! עולה.